טבעוני, להיות או לא להיות. וזה מושפע, איך לא, מה שקורה בבית האח. חיים וטבעונים. וואלה, באמת חיים. זה ניתן פה. אנחנו לא עושים תמיד יום שלישי. 25% בלבד חשו באופן חיובי לגבי נושא הטבעונות או המעבר לטבעונות. היום התהפכו היוצרות. 51% מגיבים בחיוב לנושא. יש עכשיו פרויקט של אנונימוס, אתגר 22, על אנשים שרוצים להתנסות בטבעונות. בעצם כל מי שרוצה להתנסות בטבעונות ובאמת לא יודע איך לעשות את זה, הם נותנים הכל, תזונאים ותומכים. לא תהיה אימא אחת בישראל שתדע כשהיא נותנת לילד שלה איזשהו מעדן חלב, היא גזלה מאימא אחרת את התינוק שלה. היא גרמה לאימא את הצער הכי גדול בעולם. הפכתי לצמחונית עקב טל גלבוע. לקחתי ביס ועברתי טוב, אז לא משנה כבר. וכשאני עומדת מולך ואני מסתכלת לך בעיניים כשאת מדברת על הדברים האלה, יש לה שליחות. זה משהו אחר. זה בהחלט מחלחל, משפיע. תלויה בנוכחות של טל בבית. למה לחיות על חשבון כאב של מישהו? בלי להגיד רגע וואלה, שנייה, לא מתאים. טל עושה את זה בלעד הכי מדהים. ומשפיעה גם על מי שנמצא בבית וגם על אנשים מסביב. כשצריכים לצחיק אותה עם שחיתות וכאלה, יושבת וצוחקת. זה לא מצחיק! זה נושא לא מצחיק! רואה אותה לפעמים, היא נראית לנו קיצונית, נראה קיצונית. היא מרגישה את זה כאילו זה הילדים שלה שם. שהיא מרגישה את האחים שלנו סובלים, היא מרגישה את הילדים שלה עכשיו בכלום. שהחוק הוא לא מוסרי, אי ציות וחורבה. בתוכנית האח הגדול אולי לא ידעתם הביאו השנה טבעונית לחומנית שתציס שם עניינים בבית הסגור. אני הייתי גם בדבח והייתי גם באדום אדום בשני המקומות האלה. ראיתי אותם נכנסים, ליוויתי עגלים מהבריקה בנמל אילת וראיתי אותם בוכים. ושמעתי אותם, והדבר הכי מפחיד בלשמוע את השחיטה זה השקט של אחר כך, כי אתה יודע שזה היו חיים ואין ו...